פרנסה. בואי תאמרי לי ליאנה, לא הבנתי מי אמור לסדר לכם את הפרנסה. גם אפרת יקרה ומקסימה, ערב טוב וחג שמח. מה את רוצה לדעת לגבי פרנסה, אפרת יקרה ומקסימה? עד שבעצם שתיהן, אין על מה דניאלה, אהובה, את בהחלט מוזמנת לשוחח ונראה כיצד באמת אפשר לעזור לך גם דרך רוחנית ולהרגיע אותך ולעשות לך יותר טוב ולהירגע יותר. כן, בהחלט, את בהחלט יכולה להתקשר אליי ובשמחה רבה דניאלה. לגבי שוב הריון ולידה,